שלום לכולם, ותודה גדולה לכל מי שמחזיק פה מעמד בשעה שתיים, כל הכבוד. אני מגיב לדברים שעלו מתחילת הכנס, לא רק לסשן האחרון, ואני גם אחבר את זה קצת יותר ישיר ממה שהיה בשעה האחרונה לספר עצמו ולמודל העבודה שלנו, באמצעות 9 הערות ממוקדות. אני אעמוד בלוחות הזמנים, כמובן. אני רוצה להתחיל מלהגדיר מה היה החזון שעל בסיסו נבנה המודל שהוצג בספר הזה. אם המעבר לתפיסה של חברה משותפת כאלטרנטיבה לדו-קיום, ותכף אני אדבר גם על הדבר הזה, אנחנו חיפשנו לייצר מודל שבו אנחנו כארגון חברה אזרחית מסוגלים לייצר best practice שיכול לייצר איזושהי תבנית קונקרטית, אקטואלית, רלוונטית, שניתן להשתמש בה בבניית החברה המשותפת בארץ. ברעיון שלנו הוא ליצור מודל שמבוסס על שותפות אזורית, כלומר, הסיפור של השותפות האזורית שדובר פה לפני חצי שנה, מאוד מאוד רלוונטי, אבל השותפות האזורית, מבחינתנו, הדרך היחידה להגיע אליה היה באמצעות שלב קודם של יצירת חיבורים ושותפויות בין קהילות שכנות. אז החזון שלנו הוא כזה. אנחנו באנו לייצר תהליך שממקד את האופקים שבהם נוצרות שותפויות בין צמד של קהילות שכנות. הקהילות האלה יוצרות עוגנים משמעותיים לאזוריות משותפת, כשהחזון העתידי הוא שבזה אנחנו יוצרים best practice, יוצרים מודל שצריך להיות מאומץ על ידי מדינה באמצעות האשכולות. עכשיו, היה פה הרבה דיבור על האשכולות. מה שאנחנו רואים זה שהאשכולות עוסקים הרבה מאוד בתשתיות פיזיות ומעט מאוד בתשתיות שעוסקות בחיבורים קהילתיים וחינוכיים. ולכן אנחנו רואים את המרכיב הזה כמרכיב בעל ערך רב למודל הקיים של האשכולות, ובאמצעות זה אנחנו מבססים את האשכולות כתשתית המודל של חברה משותפת בישראל. אז זה הערה ראשונה על החזון. כדי לעשות את זה, זאת הערה השנייה, אנחנו בעצמנו עברנו מסע במעבר מדו-קיום לחברה משותפת. עכשיו, זה מסע מורכב, ואני ממש חוזר לתחילת הכנס, לדברים שעלו אצל רן ושעלו אצל מרי, על הפער בין העיסוק ברמת היחסים והתחושות לעיסוק ברמת השותפות שהיא בניית אינטרסים. אנחנו היינו ארגון שעסק בתחושות, ועסק ביצירת מרכיב של יחסים, ומעט מאוד עסקנו ביצירת שינוי תשתיות. הפונקציית מטרה של הדו-קיום הייתה מבוססת על ניסיון לייצר תחושות טובות כלפי האחר, וזה מבלי לשנות את הסטטוס קוו שקיים בארץ של אפליה ואי השוויון כלפי החברה הערבית. עם הדבר הזה אי אפשר לקדם חברה משותפת. חברה משותפת צריכה להניח שאנחנו יוצרים שותפות שהיא מבוססת שוויוניות בין שונים, ושהיא נותנת מענה לאינטרסים וצרכים של כולם. לא רק למי שמחזיק במשאבים, ולא רק למי שיותר חזק, אלא לכולם. והדבר הזה, בכל אופן, הוביל אותנו לשים בתוכנית הזאת דגש הרבה יותר גדול על זיהוי האינטרסים המשותפים ויצירת יכולות לתת מענה באמצעות הקפסיטי בילדינג שנדרש, וזה היה הערה הבאה שלי, לצרכים של כולם. אם התוכנית היא מוטה לצרכים של צד אחד, אז אין לה שום סיכוי להצליח. ולכן, הלב של התוכנית שלנו הוא נשאר סביב הציר של האינטרסים והיכולת לייצר מנגנונים שיתנו מענה לאינטרסים. בשביל זה היינו צריכים למפות את האינטרסים, להראות איפה האינטרס הוא משותף ולייצר מנגנוני עבודה שבהם ביחד מצליחים לענות על האינטרסים הנפרדים רק באמצעות השותפות. זה סיפור שנמצא בלב המודל שנמצא כאן. לפני שאני מדבר על פיתוח היכולות,
אני רוצה להגיד את ההערה הבאה, והיא על הבנת בתפקיד המדויק שארגון חברה אזרחית יכול לבצע. בסוף אנחנו לא מדינה, אנחנו נמצא כל ארגון חברה אזרחית, מוטים מאוד מהיכולת לגייס משאבים לטובת הפעילות, ולכן היכולת שלנו מוגבלת. היכולת שלנו איננה כזאת שאפשר לעשות דבר כזה לאורך זמן. אנחנו לעולם לא נוכל להחליף את הממשלה, לא באורך הנשימה ולא בהיקף הפעולה. מכאן אנחנו נדרשנו להתמקד מאוד ביכולת לייצר best practice שניתן להעביר אותו לגורמים אחרים. זה בגדול הסיבה למה הקדשנו את השנה הקודמת לטובת הספר. שרה צדקה ושולי צדק בערך של עצם, אני חושב גם אמיר אמר על זה מילה, של עצם היכולת להמשיג את הדברים. ללא היכולת להמשיג את הדברים ולבסס מודל, מאוד מאוד קשה לנסות ולהעביר את זה לגורמים אחרים. וזה התפקיד שלנו. בניית מודל, המשגתו וחיברו על גורמים שיש להם יותר משאבים ויותר שליטה שמאפשרים להרחיב את העיסוק. וכאן אני מגיע לסיפור של פיתוח יכולות הנדרשות, והוא מורכב מאוד. לכאורה, תפסנו את עצמנו בשלב ראשון, כאילו הבעיה היא בחברה הערבית, שבחברה הערבית יש פחות משאבים, אנחנו עושים איזושהי שותפות בין שתי רשויות, הרשות היהודית היא עתירת משאבים, יש הרבה יותר יכולות פעולה, ולרשות הערבית יש פחות, ולכן בפיתוח יכולות אנחנו הרבה מאוד עוסקנו בהתמקצעות של הפעולה ברשות הערבית, קצת בדומה למה שעם ג'אז שמו בעבר, או שמים עוד בהווה, וניסינו לייצר מנגנונים שבהם רשות עם מעט מאוד עובדים מסוגלת לייצר פעולה אפקטיבית מול רשות עם הרבה יותר עובדים. לדוגמה, חיברנו בין מהנדסים, או מחלקות של מהנדסים, מול עמק חפר עם מחלקה של 11 אנשים, היה את זמר עם מהנדס שאין לו משרה מלאה. היה פה תהליך שלם של בניית יכולות. ואז ראינו שיש לנו בעיה לא פחות גדולה עם בניית יכולות בצד היהודי. וזאת בעיה עמוקה, היא אגב, אני חושב, שמה ששולי אמר, קשור גם לעידוד של הדבר הזה. איך אנשים שהם מחברה הגמונית, שהם עתירי משאבים, לומדים לעבוד כשותפים עם מי שאין לו? איך הם יודעים, לומדים להתאים את הקצב? איך הם לומדים את התרבות? איך הם לומדים להימנע מפטרוניות? כלומר, יש capacity building עמוק מאוד שצריך לעשות בחברה היהודית לטובת יכולת לעמוד במודל כזה, ו עסקנו בזה לא מעט. ואז אני עובר לפיתוח היכולות שלנו כארגון, וגם זה היה מאוד מורכב. קודם כל פיתחנו המון ידע תוך כדי. לא ידענו את כל מה שאנחנו יודעים היום לפני 8 שנים, וגם לא לפני 5 שנים. פיתחנו המון ידע, אבל בנוסף לזה, היינו צריכים לפתח המון המון סבלנות. כי יש פער עצום בין התיאוריה שהוצגה כאן, לבין הפרקטיקה של הרשויות. כלומר, גם כשידענו מה אנחנו רוצים לעשות בתיאוריה, וגם כשגייסנו משאבים לעשות את זה, מצאנו את עצמנו עומדים מול פרקטיקה אחרת של רשויות, שגם כשהם ימצאו את התוכנית, וחתמו על המנה, ונשבו לנו אמונים 3 פעמים בשנה, הסדר יום שלהם הוא אחר. יש להם שוטף ודחוף ובהול, ואנחנו באים עם איזשהו משהו יפה על חברה משותפת ועל קשר עם שכנים, וזה בסדר עדיפות יותר נמוך, וזה אילץ אותנו ללמוד להיות הרבה יותר סבלניים. כלומר, זה לא פרויקט שתלוי בקצב שלנו ובדחיפה שלנו ובהתמקצעות שלנו. אנחנו היינו צריכים ללמוד לעבוד על בסיס המצוי, הרבה יותר על בסיס הרצוי, שבעולם של הארגונים בחברה האזרחית, הרבה יותר קל לעבוד על פיו. אנחנו במסגרת אחרת, נדרשנו לפתח יכולות אחרות שלנו בעבודה כזאת. גורם נוסף שנדרש להמון סבלנות, זה הגורם המממן.
עכשיו, יש פה בדיון הזה מספר אנשים שהם בצד הזה של הגורמים המממנים, מעולם הקרנות, מעולם שתומך בפעילות לחברה משותפת. אנחנו מדברים על פרויקט, על תוכנית, שאי אפשר לתחום אותה באיזה סייקל של 3 שנים לתמיכה. זה פשוט לא עובד. כשמנסים ליצור best practice, ומנסים לחולל שינוי שיש לו פעולה אחרת בשטח, אי אפשר להתאים את זה בכלל לתנודות זמניות כאלה של יש לנו כסף ל3 שנים, ועד אקזיט ונראה מה יהיה. כלומר, הקרנות שתמכו בנו, הבינו תוך כדי שאנחנו לא עומדים בסייקלים הרגילים שלהם. קרן אברט נמצאים פה איתנו, הם מלווים אותנו הרבה שנים סביב הדבר הזה. קרן בוש, שהתחברה אלינו בכלל מתוך הרצון, וזה היה בשיחה שהייתה לנו ב-2013 איתם, להשתמש במודל כזה לטובת פרויקטים שהם עושים בבלקן. הפתעה אותנו הרבה שנים, וכנה לקרן החדשה. כלומר, גם הארגון והחברה האזרחית, מוטי הפילנתרופיה, לעולם להצליח לעשות פרויקט כזה, אם אין גורמים מממנים, וצריכים לתת מהסייקל ה3-שנתי, לתת יכולת לעשות תהליך ארוך. ההערה הבאה שלי מתייחסת לנושא שעלה פה במשך הכנס הזה, וזה סוגיית הדיאלוג. אנחנו בעצם עשינו מהלך בתוכנית הזאת שהוא כמעט נגד ה-DNA שלנו, של גבעת חביבה. גבעת חביבה במשך 60-70 שנותיה, או 63 מ-70 שנותינו, היינו כמעט עובדי אלילים של הדיאלוג. כלומר, אני אומר את זה חיובי, שלילית, אבל מאוד חיובי. מאמינים עמוקות בדיאלוג. התוכנית הזאת שמה את הדיאלוג בצד. כמעט אנחנו אומרים פה, רבותיי, גבירותיי, לא עת לדיאלוג מעמיק, אתה. אנחנו לא מסוגלים לקדם את החברה המשותפת באמצעות הדיאלוג. אין בשלות בישראל של היום לקיים שיח דיאלוגי מעמיק, בטח לא על סוגיות כמו סמלים של המדינה, הזהות של המדינה, הסיפור בין מדינת כל אזרחיה, מדינה יהודית ודמוקרטית. כל השיח הזה עם שונות הנרטיבים, שמנו אותו בצד, כי אחרת לא היינו יכולים להתקדם. ממש עד כדי כך. וכשנגענו בו, פה ושם, קיבלנו ריג'קטים מאנשים המובילים בתוך התהליך. אלה שהיו 4 שנים שותפים עם רשות אחרת, פתאום נגענו, רן תיאר את ההצגה המופלאה שעלתה בתיאטרון יפו, ההודעה, שהבאנו לשם רשויות ביחד, זה ממש עשה לנו ריג'קטים. כלומר, בספירלה שרן הראה בהתחלה, אנחנו עוד לא נמצאים בחלק העליון של השיח הדיאלוגי שמשנה תודעה. אנחנו לגמרי, גם זה רן דיבר, דיברו אחרים, בעיסוק של ההוויה. מתוך תקווה שההוויה, ההתנסות, תחולל שינוי בתודעה. סליחה על האמירה המרקסיסטית, אבל זה לחלוטין מה שאנחנו עושים כאן. מכאן אני רוצה להגיד עוד 2 הערות שקשורות ממש בדברים שנאמרו פה בחלק האחרון של השולחן העגול. הראשונה, אמר אמיר על הנושא של השותפות הפוליטית היהודית-ערבית. אני חושב שההערה שלך היא מאוד נכונה, אנחנו לא עסקנו בזה, אבל לחלוטין ברור שישראל עכשיו זקוקה לעבור לשותפות פוליטית יהודית-ערבית. אנחנו עדיין בפוליטיקה של נפרדות בין פוליטיקה יהודית לפוליטיקה ערבית, זה לא יאמן שזה עוד קיים, והדבר הזה דורש שינוי, ואני מסכים מאוד עם האמירה של אמיר, אני אפילו רואה בזה מחמאה כלפי התוכנית הזאת, שיש פה לא מעט מרכיבים שאפשר להשתמש בהם לטובת התנועה שצריכה לקום בשנה הקרובה, לעצור פה שותפות פוליטית יהודית ערבית. אכן, איימן עודה כבר עושה לזה אאוטינג ציבורי, יש הרבה גורמים שעוסקים בזה, ואכן יש פה מרכיבים שהם רלוונטיים לתהליך הזה. והערה האחרונה בקשר לקורונה, אז אני רוצה להתחיל ולומר ששרה באמת העירה על זה, שמבלי לדעת שתהיה קורונה, הספר הזה כבר שם ספוטלייט
על זה שראינו את הסיפור של התמודדות משותפת עם משברים קיצוניים ועם מצבי קיצון, משברים חריפים ומשברי קיצון, כמשהו שבישראל צריך לעשות ביחד, בשותפות יהודית ערבית, וכשותפות שיכולה בהחלט לעזור למדינה להתכונן למשברים האלה. יש פה פרק בספר שמדבר על זה, אנחנו בימים אלה גם בהגשה ל-USIP, בתקווה לקבל מימון, לעשות פרויקט דומה באשכול דרום השרון, ואכן יש פה כיוון מאוד מאוד נכון, וזה מתכתב ישירות עם הערה של נייף. יש פה בדיוק שתי אופציות עם הקורונה. אופציה ראשונה היא שאנחנו נבסס או נתבוסס יותר ויותר בהפרדות ובתחרות על המשאבים המוגבלים, וכאן פשוט נהיה במאבק של שכן מול שכן, קהילה מול קהילה. והאופציה השנייה, שלתפיסתנו היא כמובן המיטבית, זה שבאמצעות המאבק במה שנולד כיום בקורונה, נביא לידי ביטוי שותפות מהותית בין קהילות שכנות, שאנחנו על בסיס סולידריות מצליחים לטייב שימוש במשאבים לטובת הכלל, ולא שהחזקים נהנים ממשאבים והחלשים מוצאים את עצמם בעקבות משבר הקורונה במצב חלש הרבה הרבה יותר גרוע. לכן הקורונה זה גם הזדמנות וגם סכנה, התפקיד של כולנו פה זה לעשות הרבה כדי לחבר את הקהילות השונות אל השותפות סביב הנושא של הקורונה. ומילות סיום שלי, בזמן שלי נגמר, הם מילים של תודה. אני קודם כל רוצה להגיד תודה לתומכים בתוכנית. הזכרתי אותם קודם, את שלושת הקרנות, קרן בוס וקרן אבנט וקרן החדשה. הם אכן נדרשו גם להשקיע משאבים גדולים וגם להיות גמישים איתנו, ואני מאוד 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 מודה לכם. אני רוצה להגיד תודה למארגני הכנס, ולהתחיל בעיקר ממך קרן. לפני חודש קיבלתי מייל מרן שמודיע על ביטול הכנס, שאנחנו צריכים להבין שהולכים לבטל את הכנס, ואנחנו קיבלנו פה החלטה משותפת, אנחנו נעשה אותו, גם עכשיו בסוף יש עוד 53, זה כנראה יותר ממה שהיו לנו אם היינו עושים את הכנס באוניברסיטה, והיינו עם 150 ככה בפי, אז תודה גדולה על התוכנית ללימודי שלום ולימוד סכסוכים, גם זה חלק מהשותפות הנדרשת כאן. אני אגב רוצה לציין בהקשר של התומכים בתוכניות, שכשאני דיברתי על התומכים בתוכנית של השותפות, לא הזכרתי עוד כל מיני תומכים שמגלים הרבה מאוד סבלנות על דברים שקורים בתוך השותפות. למשל, אנחנו מפעילים תוכניות חינוך כחלק מהשותפיות החינוכיות, ואם אני לא טועה, קרל זייבר נמצאת כאן איתנו, שהיא ממש בלי שום התחשבות במגבלות של סייקלים, נותנת לנו אורך נשימה גדול מאוד בבניית יכולת ללמד עברית דבורה בחברה הערבית, ויש פה עוד שותפים שעושים עבודה דומה, שזה מעבר רק למימון עצמו של התוכנית הזאת. אני רוצה להודות לרשויות. חלק קטן מהמשתתפים כאן קשורים לרשויות, הם עשו פה ממש קפיצה נחשונית ביכולת שלהם להיפתח אחד אל השנייה ואחד אל השני, ותודה גדולה מאוד, לא יודע אם ריאד קאבה הוא נמצא כאן, אבל הוא הוגה של הדבר הזה, מוחמד הזכיר את זה, זה ממש בא מניסיון של אדם אחרי 30 שנה בתחום, והוא ליווה את זה ממש עד יומו האחרון בגבעת חביבה בפברואר האחרון, ועם ריאד כל צוות גבעת חביבה, סמר במשיכון נמצא כאן, יעל בנצלי שתכללה פה, יש פה הרבה מאוד אנשים, ולבסוף, ממש לבסוף, תודה גדולה לחרן על כל העבודה שהושקעה פה במשך שנים בפיתוח ידע, לרן באמת מגיע מחיאות כפיים, מכל הסוגים ומכל הידיים, וגם על שתוק רגע עוד רגע, זה קשה לך, וגם על הובלת הכנס הזאת, אז זה, וכמו ששמעתי פה מיום מעט, זאת תרומה מאוד גדולה לחברה המשותפת בארץ, וכמו שמרי אומרת, לחברה המשותפת בכלל. אז תודה, תודה, תודה לכולם.
תודה רבה, יניב, מאוד ריגשת אותי בדבריך. אני חושב שגם כאן, בכנס הזה, יש אמירה שקשורה לניהול משבר הקורונה. אני חושב שאנחנו הוכחנו היום שהחיים ממשיכים, שאנחנו מסוגלים להמשיך ולעבוד ולפעול ולקדם דברים חשובים. כמו שיניב אמר, היו לנו ספקות וחששות לגבי קיום כנס מקוון. יניב זה שהתעקש, אמר, בואו נלך על זה, ואני מאוד שמח שהוכחנו אחר הצהריים היום שזה אפשרי. תודה לכולכם על הסבלנות, תודה לכל אחד מהדוברים, אם בפאנל, אם בשולחן העגול. אני חושב שזה היו, אלה היו דיונים והרצאות מאוד מאשרים. אני רשמתי נקודות רבות שכבר יהיה לי על מה לחשוב הלילה ובחר ודברים שצריך לעשות ולקדם, ואינשאללה שכולנו נמשיך לקדם את הדברים. זה לא עבודה של אדם, זה לא עבודה של ארגון, זו עבודה של חברה, ואני מקווה שכחברה נדע להמשיך לדחוף את הדברים הלאה. אז באמת תודה רבה לגבעת חביבה על הפרסיסטנס, על העקשנות רבת השנים, תודה רבה על התוכנית ולאוניברסיטת חיפה, על האפשרות גם להמשיך ולבנות את השילוב הזה בין תיאוריה ופרקטיקה, ושוב קרן אברט על התמיכה ועל גם בכנס וגם תמיכה רבת השנים, ולכולכם, כל מי שנמצא כאן,